שלום לכולם, היום אני אראה לכם קסם בקלפים ואולי אני גם אלמד אותו ויהיה אולי כמה קטעים מצחיקים מהקהל, כי לפעמים אני בוחר אידיוטים ואני צוחק, מתפקע. אז בואו נראה, מחר אתם רואים? ימינה, סטופ! יש לך את זה. יאללה בוא, אתה רוצה לבוא? כן. אז יאללה בוא. מה צריך לעשות? בואי! שמעתם שתלחי? קודם כל, עליתי על הבמה, יחד כפיים, כפיים. אז מה צריך לעשות? מה? אתה מכיר אותי, אל תכבה את הפאנו. די! נשבר לי! בואי נא. פה לקיר. חמוד, בוא לפה חמוד, בוא. עוד. בואי נא. מוצי חלק. הלו, תורר. הלו. מה קרה לי? חמוד, קיבלת מכה בראש ונפלת. באמת, אני לא זוכר את זה. בטח לא יודע כמה שפריע עליו. המתכוון שלך, צודק, בוא נסדר לך אותה. איזה ברור הכל. ברור כשלג, ברור כמים, ברור כאש. חמוד, אתם רואים שאני מפגע מצחוק, אין מה לעשות. מי אתה בכלל? קוסם. באמת? הזמנו אותך מהקהל. לא נכון. מההתחלה. שלום לכולם, היום אני אלמד אתכם קסם בקלפים. מה זה הכובע הזה? בא לי אותו. כן. איזה חיפושית, נכון? יודעת לעוף. לא, מחר מדיבה. רספות. שלום לכולם, היום אני אלמד אתכם קסם בקלפים ועכשיו נבחר מהקהל. בוא נבחר. הלו, עוד. סטופ. יש לך את זה. יאללה בוא, אוקיי, אתה יש רוצה לך את לעבוד זה. תבוא, יאללה. כפיים. פתרים. אתה בוא, אתה צחקת? בוא. יביאן. הוא תינוק, עזוב אותו, הוא תינוק, בוא לפה. אכפת לי. שכב, ידיים על הראש. חמוד, אני לא יוצא אמצע תינוק כי... יאללה בוא. בוא חמוד, בוא נעשה לך קסם. בוא. אתה רוצה לצלם? כן. יאללה בוא קח. יש לי פה שני ג'וקרים, נכון? נו. שני ג'וקרים רגילים. שני ג'וקרים. חמוד, די. טוב. יש לי פה שני ג'וקרים. עכשיו מה שצריך לעשות זה חמוד. רוצים לצלם קסם? חמוד. איזה חמוד זה? בוא. טוב, לכאן? עכשיו יותר לא להפריע, אוקיי? לא להפריע, די. לא להפריע. עכשיו יש לי פה שני ג'וקרים רגילים. מה שאני צריך עכשיו שתעשה זה שתוציא, בוא נערבב, שלא תגיד שאני נכון. אתה יודע מה אני מתכוון? מה אני מתכוון? בוא נערבב עוד פעם? כן. עוד פעם? כן! חמוד, די. אתה מצחיק ודי? אתה צריך עכשיו להוציא קלף, איזה קלף אתה רוצה? זה? כן. אני מוציא אותו. עכשיו אתה צריך לזכור את הקלף טוב. לזכור אותו טוב. בסדר? זכור, הנה הקלף. זכור אותו טוב.
כן, לך אין זיכרון. זכור! בסדר. בסדר? כן. שים אותו. פה. זה הקלף שלך, נכון? 4 לב. כן. 4 לב, כולם? נכון? כן, כן. כן, קראת? אוקיי. 4 לב, נשים אותו פה למעלה. ונתחיל לערבב. וואו. חמוד די. מגניב. אתה יכול לדבר בקסם, אבל לא להפריע, ובצילום לא... פה. נערבב. ככה. עכשיו, תראה, יש לי פה 2 ג'וקרים שאמרנו בהתחלה, נכון? בוא נשים אחד ג'וקר, נשים אותו בהתחלה, מה אתה אומר? כן. פה. עכשיו עוד ג'וקר, נשים אותו פה, מה אתה אומר? כן! זה הג'וקר שאני הכי אוהב. אם זה הג'וקר שאתה הכי אוהב, עכשיו הקלף שלך יהיה בין הג'וקר הזה, בין הג'וקרים. אתה רוצה לראות? כן. תראה. יש לי פה טעות. עכשיו בחסות סיב טבעי! תראה. יופי. יש את זה. היה אמור להיות לי פה רק קלף אחד, ככה. אבל יש לי פה הרבה קלפים. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 קלפים. עכשיו זה לא יכול, עכשיו ננסה לערבב אותם. ככה. בסדר? שים ג'וקר אחד פה למטה, לא צריך. שים אותו פה, וזה, שים על זה. עכשיו אני אעשה את החבילה, ככה. אוקיי? ככה. בסדר? בסדר. בסדר? כן! שים לב מה נעשה. זה הולך להיות מהר. תסתכל טוב. ראית? כן. מה ראית? לא ראיתי. שים לב מה קרה. הופה! בין הג'וקרים יש קלף. ראית? זה מגניב. בוא נראה. זה הקלף שהיה בין הג'וקרים. זה הקלף. נראה אותו. בסדר. שים אותו פה למעלה. עכשיו, מה הקלף שלך היה? 4 לב אדום. תודה. רגע, זה 4 לב? לא. אז רגע צריך לעשות ככה, ו4 לב יפיע לפה. לא יאמן. פשוט לא יאמן. עכשיו, נלמד אתכם איך עושים את הקסם. צריך הקסם הזה 2 ג'וקרים וחבילה רגילה. תראה. עכשיו צריך לעשות דבר כזה. שימו לב. צריך לתפוס את החבילה כמה פעמים, שיראו שהם רגילה, שאין בו קלפים הפוכים או ג'וקרים כפולים. ככה. בסדר? בואו תסתכלו טוב. תסתכלו טוב. ככה, אין פה ג'וקרים רגילים. בסדר? חמוד, תצלמו יפה. טוב, הנה, תראו. צריכים לעשות הכל, שיראו. טוב? ככה לא לאט שיראו. כל הכבוד. ככה, אוקיי. הנה קלפים. אוקיי? חמוד, תצלם יפה, לא להפריע. עכשיו בצילום אנחנו צריכים לערבב את החבילה. תעברו איך שאתם רוצים. תתחילו לערבב ככה. תתחילו לערבב ככה. ותתחילו לערבב ככה, אם אתם יודעים. עכשיו צריך לעשות זה לפרוס את החבילה, או פשוט לעשות לו ככה. מניפה כזאת שיראה את הקלפים, והוא יבחר איזה קלף שהוא רוצה. נגיד את זה. 10 לב אדום. עכשיו את 10 לב אדום אנחנו שמים למעלה, ותראו איך שאנחנו מערבבים. פשוט תופסים עם האצבעות האלה, פה אלה, פה, אחת, ומהגודל, פה. ואז שאתם לא רואים, שאני מערבב ככה, מאחורה אני עושה ככה. לוקח את הקלף, ביחד האחרון, תראו זה נראה מצד, ככה. ואז הקלף פה ראשון. ואז אני פשוט ממשיך לערבב, רגיל. ככה, זה מה שאתם לא רואים מאחור, אני אעשה לעשות לכם ככה. קצת שתראו.
אם ראיתם יופי, אם לא ראיתם זה עוד פעם. ככה, שולפים את שני הקלפים, זה ככה. פשוט מתחילים לערבב רגיל. עכשיו, כשאני מערבב את הערבוב הזה, נראה לכם איך עושים. לא את הערבוב, ונראה לכם איך משאירים אותו למעלה. עכשיו, צריך לעשות ככה, לעשות החבילה לחצי. הקלף פה למעלה, 10 לב. פה. עכשיו שאתם מערבבים ככה, עם הקלף הזה, אתם פשוט עושים פה. ואז מפה נשאר למעלה. ואז או שאתם מחברים או שאתם פשוט עושים ככה, אם אתם לא יודעים. נראה לכם, או שאתם מחברים את זה כמו שעשיתי עכשיו. או שאתם פשוט עושים ככה, אם אתם יודעים. אחר כך אתם פורסים את החבילה. אנחנו לא יודעים. או שאתם פורסים את החבילה, או שאתם עושים ככה. טוב, ככה. עכשיו שאתם פורסים, נכנסים לג'וקר, במקום החמישי סופרים 4 קלפים. 1, 2, 3, 4 קלפים. נשים את הג'וקר פה. פה גם מלמטה סופרים 1, 2, 3, 4 קלפים. ושמים פה. וסוגרים. עכשיו, לא משנה איך נחצה את החבילה. תמיד זה יהיה 8 קלפים נחצה פה. עכשיו שפורסים אתם רואים כאילו הייתה טעות. אתם מוציאים את זה. ככה. ג'וקר אחד פה, ג'וקר אחד למטה. עכשיו הקלף שלנו היה 10 לב. והוא יהיה במקום החמישי את הקלפים, תראו. ככה. לראות 10 לב פה. יופי. עכשיו, סופרים 1, 2, 3, 4. קלף החמישי הוא יהיה 10 לב. מה שאתם עושים זה, אתם רואים קלפים רגילים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 קלפים. אחר כך אתם סופרים ככה, סתם. כך 1, 2, 3, 4, 5, נערבב את הקלפים. כשאתם מערבבים את הקלפים, אני אראה לכם מה אני עושה. 1, 2, 3, 4, 5. אני מערבב קלף אחד למטה, שזה 10 לב, ככה. תתחיל פה לערבב. וזה יוצא מהר שככה אתם לא רואים את זה. 1, 2, 3, 4, 5, זה. ואתם לא רואים. שקט כאן! שקט! לא לעשות דפיקות. עכשיו, ככה, את הג'וקרים שמים למטה, שככה זה יוצא. פשוט הקלף ששמו למטה עכשיו יהיה בין הג'וקרים. עכשיו תשימו את זה באמצע החבילה, לא משנה איפה. וסוגרים. קל, לא לעשות דפיקות. עצמון, זהר. מתפקע עליך שוב. עכשיו אתם רוצים זה לעשות ככה. והקלף שיהיה בין הג'וקרים יהיה 10 לב. אם הבנתם, יופי. אם לא הבנתם, תצפו בסרטון עוד פעם, ואז תבינו. להתראות.